Oh, תראה, אתם שמעו אותך. הרב, שום מפרד אימא, שיחה בפריאה. סגרול מילה. סעדיה, גברלה בצפה. סעדה, אתם שמעו אותך. לפי מה שהבני יששכר כותב, זה נראה שהעת רצון הכי גדול לבקש על גאולה בפרט ועל כל הדברים זה בחודש אדר ב'. בואו תשמעו חידוש. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו כל הזמן להתעורר ברצון, תמיד לבקר, לא לשכוח מהגאולה. לא לשכוח מהגאולה, לכן כל שיעורים שמתם לב משמחת תורה מדבר על זה, כי הקדוש ברוך הוא שהוא רואה שמדברים על זה, אז הקדוש ברוך הוא לא יביא לנו אסונות, כי כל הסיבה, מה שקורה לנו, זה רק בגלל שאנחנו, טוב לנו עם הגלות. כל אחד יש לו דירה, גם אם לא בזה, יש לו ברוך השם הוא חי טוב, לפחות הרוב האנשים. כן, יש צרות פה ושם, אבל בסדר, אנשים קצת התרגלו, אומרים בסדר, אפשר להסתדר, לא חייב משיח. ואנחנו צריכים כל הזמן להתעורר, לרצות רק גאולה. לבקש מהקדוש ברוך הוא רק גאולה. הבורר בדוד עבדו ובזרוע אחריו. זה מה שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, תגלה אותנו ברחמים. תביא לנו את משיח בן דוד, תגידו אמן. עכשיו תשמעו רבותיי, אשריכם, אשריכם ישראל. תשמעו מה אומר הבני יששכר, הבנו יששכר כהן מרמי נוב. זכותו יגן עלינו אמן. הוא אומר לכל חודש יש מזל. נכון? זה ידוע שלכל חודש יש מזל. מי שבקיא במזלות יודע את זה, כבודו. השאלה מה המזל של חודש אדר ב'? זה מה שהוא שואל על בני יששכר. תשמעו מה כותב בני יששכר, אומר ככה. אומר חודש אדר ב' הוא מעל המזל. כל חודש יש לו מזל, אבל אדר ב' זה מעל המזל. אין מזל בחודש אדר ב'. לכן גם אם יש מקומות, יש חודשים שצריך ישועות גדולות, צריך זכויות גדולות בשביל לבקש ישועה, אבל באדר ב' זה מעל המזל, כלומר מעל הטבע. זה מזכיר לי מה שכותב, אני חושב רבנו יעקב אבוחצירא, זכותו יגן עלינו אמן. הוא אומר, הנה עוד מעט מגיע הקיץ, וגם בחורף צריך להוסיף שבת מוקדם. תדעו לכם רבותיי, מי שיקבע על עצמו להוסיף שבת מוקדם, אפשר לעשות, אנחנו הספרדים, שעה ורבע לפני צאת הכוכבים, פלג המנחה, אפשר לקבל שבת. איזה כיף זה. אדם שואף את השבת, מקדים אותה, מנסה כמה שיותר להקדים אותה. איך כתוב על ותיקין? מי שקם בנס ותיקין, מה אומר רש"י? הענבים, שמחבבים המצוות. גם בשבת יש ותיקין. תקבל את השבת מוקדם, יש בזה ישועות עצומות. אני אומר לכם, ישועות, יש לי בבית כנסת שלי, בהר חומה, חייל שהיה, שיהיה בעזרת השם לרפואתו, תענו על מהדגוח הציבור, הראל יהודה בן חנה שולמית, שלו רפואה שלמה. אני עמדתי בבית כנסת, הוא נפל עליהם הבניין, כל מי שהיה לידו כמעט מת, או שנפצע אנוש לו עלינו, הבן אדם ברוך השם חזר להכרה, היה לו, הוא קיבל מכה באופן כזה ממוקד, רק אי אפשר להסביר את זה אם לא מלאכים משמיים כיוונו את המכה, בשביל שהוא לא יהיה במצב קשה. היום ברוך השם נעד ליד ומתאושש, אמרתי לאבא שלו, אתה יודע למה? כי כל פעם שעשינו מניין בבית כנסת, הקמתי שם מניין של פלג המנחה, הוא היה מגיע קבוע עם כל המשפחה שלו. וכתוב כל מי שמוסיף שבת, מוסיפים לו חיים. אדם מוסיף שבת מוקדם הזה, אז רבי יעקב אבוחצירא כותב רבותיי, אומר לפעמים אדם עשה עבירות נוראיות. בעלי תשובה חוזרים, אומר לי הרב, מה עושים? אדם היה עם גויות, אדם עשה עבירות נוראיות. איך חוזר בתשובה על זה? אומר רבי יעקב אבוחצירא. יש עבירות שאין עליהן תשובה. אין עליהן תשובה. אדם גנב, גזל, קשה מאוד לעשות תשובה על דברים כאלה. איפה נמצא את כל הגנבים? אומר לי אחד, איפה נמצא? הרב, שדלתי בנקים. איפה נמצא אותם? אומר רבי יעקב אבוחצירא, אז כמובן, גניבה וגזלה, אדם תורם לצורכי ציבור ומכוון בזה שהלוואי שיגיע לאותם שהוא גנב אותם, אבל אומר רבי יעקב אבוחצירא, יש הרבה עבירות שאין עליהן תשובה. והתשובה הגדולה זה לקבל שבת מוקדם, למה? מידה כנגד מידה, כמו שאתה יוצר לעצמך זמן שהוא לא קיים. תחשבו, זה מה שאומר האור החיים הקדוש, לעשות את השבת, חילה, את השבת. מה זה לעשות את השבת? אנחנו עושים שבת? הקדוש ברוך הוא עשה, מתי אנחנו עושים שבת? כשאתה מקבל שבת מוקדם, הזמן הזה, השעה ורבע הזה, אתה עשית את זה. למה? מבחינת בורא עולם זה לא שבת, אתה מוסיף שבת. אז הוא אומר, אתה יוצר זמן שהוא מעל הטבע. זה מעל הזמן, השבת מוקדם, זה מעל הזמן, זה לא קשור, זה לא שבת ולא יום חול, נכון? זה או שבת ויום, כן, אתה מוסיף את זה. ככה אתה מתקן מידה כנגד מידה, בכוח השוספת שבת, אתה מתקן את כל העבירות מעל הטבע, מעל התשובה. זה מה שנכון, מה שהיה במסעי, אתה זוכר את השיעור, שבשעה שהוא לא היה אוכל, הוא לא היה אוכל מהסירים שבישלו להם אחרי 12 בצהריים. לכן זה מה שכותב רבותיי בני שכר, חודש אדר ב' זה בעל המזל, ואנחנו צריכים לבקש מהשם בחודש אדר ב', בניסן יגאלו, בניסן עתיד נגאר, ברוך השם, אנחנו רוצים רק גאולה ברחמים. ברוך השם, אני אומר, קידוש השם, אבל צריך לבקש כל הזמן. אז אומר המדרש בפרקת רבי אליעזר, הוא אומר, התחיל משה, הקדוש ברוך הוא, משה רבנו ביקש מהקדוש ברוך הוא שימחה לעם ישראל חטא העגל. התחיל משה צועק בקול גדול ואמר, עמונאי, עמונאי, אין רחום וחנון, עד ונקה.
אמר משה לפניו, סלח לנו עוונותיהם של ישראל מעשה עגל. אומר משה הקדוש ברוך הוא, סלח לנו על מעשה עגל, בבקשה ממך. ואילו אמר משה, סלח לנו עוונותיהם של עם ישראל עד סוף כל הדורות. תשמעו מה אומר, היה הקדוש ברוך הוא עושה כן לפי שהייתה שעת רצון. שהבני ישראל כותב שבחודש אדר בית רבותיי, זה עת רצון לקבלת התפילות, כל אחד יאמין בזה. ילך את... לך לקברות צדיקים, לך לקבר אחר, לך לכותל, אפילו תדבר עם השם בבית שלך, כל מקום השומע אותך, תבקשו ישועות רבותיי. למה הבאתי לך את המדרש הזה? אומר ברכת רבי אליעזר, אומרים עת רצון, אנשים אומרים עת רצון, מעבירים, עת רצון זה לא פשוט. והוא מביא ראיה, משה רבנו, באותו רגע שהוא ביקש מהקדוש ברוך הוא שימחל להם לחטא העגל, היה עת רצון בשמיים. אומר המדרש, תבינו מה זה עת רצון רבותיי. אומר למה, אומר, אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אומר דחילק, למה ביקשת סלח לעוונותיהם רק באותו דור? היית, אומר אם היה מבקש סלח לעוונותיהם עד סוף כל הדורות, לא היינו צריכים לעבור את מה שהיה בשמחת תורה, לא היינו צריכים לעבור את השואה, לא היינו צריכים לעבור שום טרגדיה שהייתה בהיסטוריה, לא גירוש ספרד, לא גזירות אח ותת. למה? היה מוחה לעוונותיהם עד סוף כל הדורות. תראה מה זה בקשה רבותיי בעת רצון. אז זה עכשיו כל החודש הוא עת רצון עד הרבה. הוא אומר, על המזל, זה עת רצון, הקדוש ברוך הוא שעלת שמיים פתוחים. לכן, באדם אין לו זיווג, תבקש מהשם דבר שביא לך זיווג. אדם צריך לבקש מהשם עם טענות, לא, לא חס ושלום של טרוניה. אלא באמת, מקבל את זה באמונה. שאם הוא לא התחתן עד עכשיו, זה הכי טוב בשבילו. הקדוש ברוך הוא, מה, הוא לא רוצה לחתן אותו? הקדוש ברוך הוא רוצה לחתן אותו יותר ממה שהוא רוצה. אלא מה זה הכי טוב? מה חסר תפילה? אומר רבי נתן, כל חיסרון שאני רואה, זה או שלא יתפללו בכלל, או שלא יתפללו עד מספיק. אדם צריך להתפלל על כל דבר. אדם מבקש מהקדוש ברוך הוא, בא אליי בחור שבוע שעבר בשיעור שלי בראשון לציון. הוא אומר לי, הרב, לא מתחתן, לא מתחתן, לא מצליח, סגור, סגור, סגור. הולך, נפגש. אמרתי לו, כתוב בספרים הקדושים, הדעת משדך השידוכים. אדם שיש לו דעת, מה יש לו דעת? הוא יודע לכבד את אשתו. אז השם נתן לו להתחתן איתו. אמרתי לו, הקדוש ברוך הוא יודע, אתה תתחתן עם אשתך, תרביץ את המכות. הוא אומר לי, וואלה, הרב, אתה צודק, אני באמת ארביץ את המכות. אבא, זה תלמיד שלי, אני מכיר אותו, הוא קצת מישהו, קצת מישהו מאתגר אותו, הוא יוצא מהכלים. אמרו, אתה צריך להתחיל לעבוד על סבלנות, להתחיל לעבוד על האמונה, הקדוש ברוך הוא לא ייתן לך לצער את הבת שלו, לא ייתן לך לצער את הבת שלו. תשמעו מה כותב, ראיתי, הביאו לי היום דבר יפה, מהחלבן הקדוש. הוא אומר רבנו החלבן, הוא אומר רבנו החלבן הקדוש, מסופר עליו, שהגיע אליו, איזה יהודי אחד, אין לי את זה פה, אבל זה, קראתי את זה היום, הגיע אליו איזה יהודי אחד, לבוש עם פרק, עניבה, בקיצור, כולו אומר כבוד. אתה רואה אותו, אתה אומר, נתן לו צדקה. באדם מכובד. בקיצור, רבותיי, בא לחלבן הקדוש, החלבן לא רוצה להסתכל עליו. לא רוצה להסתכל עליו. הוא בא אליו בכוח, אמר לו הרב, עכשיו בהתחלה שהוא נכנס, אתם יודעים, החלבן אנשים עם קסקט, היה בן אדם פשוט, היה עם קסקט, לא עכשיו זה, הוא בא עם פרק, זה, אומר, מי זה החלבן שמעתי עליו? אומרים לו, זה פה בפינה, אומר, זה החלבן? מי זה בכלל? אמר, טוב, באתי עד לפה, הוא היה כך רחוק, בא מירושלים, אמר, מה אני, בוא אני אנסה. זה בן אדם שמסתכל לפי החיצוניות, יש צדיקים נסתרים, לא נראים ככה, לא נראים בחוץ מכובדים. אז זה, כל רב שהוא מפורסם, הוא צריך להיות מחורבן, לכבד את התורה, אבל יש צדיקים נסתרים, זה, ככה הם עובדים. אז זה רבותיי, הוא הגיע אליו לשם, הגיע אל המקום, והביא לו פתק. מה כתוב בפתק? שלום בית. החלבן שחק אותה, כאילו הוא לא רואה מה כתוב. מסתכל, אומר לו הרב, תברך אותי מה שכתוב בפתק. אומר לו, מה? מה כתוב? אומר לו, שלום בית, שלום בית. אומר לו, מה אמרת? שלום בית? אמר לו, שלום בית. אמר לו, מה זה? החלבן אמר לו, מה זה שלום בית? שואל אותו, משחק אותה תמים, מה זה שלום בית? אומר לו הרב, שלום, שלום, בין האיש לאישה, שלום. אומר לו, אתה לא מתבייש, שלום. אתה כל היום מרביץ לי אשתך ואתה מבקש לברך לשלום בית, תפוס את הרגליים שלך ועוף לי מהעיניים. מה שלום בית? קודם כל תשאל את עצמך, שלום בית. אנשים מבקשים ברכה לשלום בית, כי שלום בית זה תלוי בידיים של בן אדם. אדם מבקש פרנסה, אני מבין. אדם מבקש זיווג, אני מבין. אדם מבקש ברכה מצדיקים, שלום בית זה המידות שלך, זה אתה, תלוי בך, מה שלום בית? אתה צריך לבקש ברכה למידות טובות, זה כן. שיהיה לי מידות טובות. זה לא ש... למה הוא חושב שהוא ירביץ לאשתו ואשתו צריכה להשתנות. אז אמר לו, ואז מסופר שם שרבנו החלבן, אומר היה,
הוא אומר, פעם בא אליו מישהו, אמר לו, הרב רבנו, תעזור לי, שאני אתברך אותי שנזכה לתיקון היסוד. אמר לו, מה עם תיקון המלכות? אמר לו, מה זה תיקון המלכות? תיקון המלכות זה כבוד האישה, אמר לו. האישה היא מלכות. אנשים מתמקדים רק בתיקון היסוד. מה עם תיקון המלכות? אנשים לא מבינים שבקבלה כבוד האישה זה כבוד השכינה. זה לא פשוט, זה נראה לנו, אשתי. אבל מי שמתעמת בזה זה לא פשוט. לכבד את האישה זה כבוד, כל הצדיקים האמיתיים, מי שקצת היה מקורב אליהם, אני זכיתי לשמש צדיקים. אתה רואה איזה היה להם כבוד האישה, הם היו מתייחסים לזה כעבודת השם מרכזי, בחיים שלהם. הרב בן ציון הבא שבוע עליו בשלום, פעם בא אליו איזה ראש ישיבה רבותיי. אמר לו, הרב תחתום לי, שאתה מאשר לי הסכמה על שאני ראש ישיבה. אמר לו, כך, קיבלת, למה לא? רוצה שיגדיל תורה ויאדיר. בא אליו אחרי 5 ימים, באה אשתו של אותו ראש ישיבה, אמרה לו, אתה הבאת לבעלי חתימה? הוא זורק עליי מזוודות בבית. איך מתאים לו להיות ראש ישיבה? שלא יזרוק על הבחורים גם מזוודות. הרב בן ציון הבא שהוא קרא לו, אמר לו, ביטול הסכם. אני חוזר בי על החתימה, תסלק את השם שלי מהמכתב. לא מאשר שאתה תהיה ראש ישיבה בעם ישראל. לא מתאים לך להיות רב של בחורים. אמר לו, הרב, למה? מה זה קשור? אז הראש ישיבה אמר לו, מה זה קשור אחד לשני? אני גאון בתורה, יודע למצוא שיעור כלולי, אה? מה זה קשור? מה זה קשור לשלום בית? אני ראש ישיבה, יש לי תפקיד של ראש ישיבה, מה זה קשור לזה שאני בבית שלא מכבד אשתי? אמר לו הרב בן ציון אבא שאול, עבודת השם הכי גדולה בעולם זה שלום בית. אם אתה אין לך עבודת השם בסיסי, אתה רוצה להיות ראש ישיבה? אני לא מאשר לך להיות ראש ישיבה. לכן תראו רבותיי כמה, ואני אומר, זה עבודה. אדם לא צריך להיבהל, למה? אדם שומע את זה, הוא נבהל. למה? הוא אומר, וואי, וואי, איפה אני נמצא? תשאף! שום דבר לא בא להחליש. אנחנו כולנו בני אדם. אדם צריך לשאוף, להגיע, לפחות לרצות את זה. שומע הצדיקים ככה, איזה כבוד האישה, סיפרתי לכם על הרב שלי, הרב ראובן שרבן עליו בשלום. זכותו הגיע לנו, אמן. גדולי הצדיקים, גזעו של הרב בציר הרב שאול, היה בעל רוח הקודש כפשוטו רבותה, היה יודע הכל, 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 בכל מכל כל. אז אמרתי לכם, הוא היה, 5 מחלות היו לו לא עלינו, היה אוכל כל יום דגים. רק דגים יכול לאכול. היה מגיע, אני בעצמי הייתי מכניס אותו בכיסא גלגלים, לפעמים. הוא היה 20 דקות משבח, לא היה אוכל עד שהיה 20 דקות רק משבח את אשתו, היה נכנס, איזה ריח, הרחתי את זה 100 מדרגות, איזה ריח. ואתה יכול להיחנק כל יום דגים. להיחנק! לכן האדם רבותיי צריך כל הזמן לשמח את אשתו, ולתת, צריך לדעת, כל פרגון לאישה זה פרגון השכינה. אתה מפרגן לשכינה הקדושה. הסטייפלר אומר, אישה בלי מחמאות מתה, פיקוח נפש. אומר, אישה בלי מחמאות בעלה מתה. אחרי זה באדם לא מבין למה אשתו רואה בשדות זרים. לכן אדם, אז אני רוצה בעזרת השם רבותיי, שהשנה בעזרת השם נפעל ישועה בפורים. אני הבאתי לכם פה, כמה דברים קטסתי לכם פה רבותיי, מהמקורות מרבותינו, אני אקרא לכם עכשיו דברים, אתם כולכם פה תשתגעו. כן, כבודו. כן. הרב יהודה יאיר. כן. כן. אני אעשה את זה איפה, הוא סיפר, הוא אומר שלא שמעו. הוא אומר הצדיק הזה. הוא אומר שהוא, השם ייתן לו אחות 10 שנים. זה צדיק, זה השם מברך אותו. עכשיו, אתה רואה, עכשיו סיפר לו עוד סיפור, עכשיו אני מפרסם את זה בכל השיעורים שלי בעזרת השם. הוא אמר שהוא היה שכן של הרב יהודה יאיר עליו השלום, הרב של מוסררה. הוא היה שכן שלו. אז הוא אומר, כולם הכירו אותו, בתור הרב הגדול, אף אחד לא ידע מה הוא עושה ביום שישי. הוא אומר, ביום שישי, היה הולך, הוא מתפלל בבוקר, הולך, אוכל פת שחרית, מחליף לפיג'מה. הרב יהודה יאיר, הרב של מוסררה, עליו השלום. הבן שלו עושה פה שיעורים. אז הוא אמר שהיה לובש פיג'מה, מתחיל לשטוף את הבית. באדם היום אומר, באדם קצת יש לו תפקיד, כבר לא מהקווה של לשפוך זבל. היה הרב של מוסררה, מנקה את הבית, אומר, אז שאלו אותו, אמרו לו, הרב, מה אתה עושה? מה אתה רואה, אתה עושה עכשיו את הרב של השכונה, היה עם פיג'מה מנקד על זה ביום שישי. אמר להם, אני יכול להיות רב בלי שלום בית, קודם כל שיהיה לי שלום בית.
זה רבותה, אני אומר, אנחנו צריכים לשאוב, לכן צריך להתפלא על זה. אמרתי לאיזה חתן שם לפני שבועיים, אמרתי לו, אתה צריך לדעת, רק תפילה תעזור לך. רק תפילה, כל הזמן להתפלא לקדוש ברוך הוא. אמרתי, צריך באינסטינק, כמו שאתה בא לבית, אתה נושך את המזוזה, לפני שאתה נכנס, תפילה על שלום בית. כל אחד קבל עצמו, לעשות את זה, יראה שישועות. אתה בדרך לבית, ריבונו של עולם, תעזור לי שיהיה להם שלום בית. תעזור לי, ריבונו של עולם, תעזור לי, כי זה מעל הטבע. אף אחד פה לא ייכנס לדיכאון, רבותיי. זה מעל הטבע, צריך להבין, זה באמת לא בכוח שלנו. רק כשאתה מתפלל, אתה מקבל כוח מעל הטבע. זה מעל הטבע, למה? הסטייפלר אומר, איש ואישה, זה כמו שתי חיות טובות. ככה אומר הסטייפלר, לא אני אומר. אומר כך, איש ואישה, רבותיי, תכניס אותם מתוך בית, תראה עליהם. שתי חיות טובות. מה יקרה אחרי דקה? אתם יודעים מה יקרה? אז אנחנו עוד חיים בניסים. לכן צריך הרבה תפילות, רבותיי. הנפש שלה, אני אמרתי להם בבית כנסת, אמרתי להם, תסבירו לי למה שיש לו בית. אם אדם יבין מה יקרה קצת בספרים, מה זה הנפש של האיש? מה זה הנפש של האישה? איך הקדוש ברוך הוא ברא אותם בדיוק שני הפכים. למה שכן, השאלה, למה יש לו בית? הטבע הזה שכולם אמורים להתגרש, זה הטבע. שכולם אמורים להריב. לכן התפילה משנה את הטבע. אומר החזון איש, כאשר אתה רוצה שינוי טבע, רק תפילה יכולה לעזור פה. פה שום דבר לא יעזור. לא תכסיסים, רק תפילה. מבקש באשר ריבונו של עולם, עושה שלום במרומיו, או יעשה שלום, חבר עם ישראל, עלינו ועל כל ישראל, ואמרו, אמרו אמן, או יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל, הוא יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. צריך פעם ישראל מסכנים, סובלים, סובלים. אז לכן כותב, האריז אל הקדוש ומקח הרבותיי. לכן כל מי שיש לו בעיה בשלום בית, יש לו בעיה פרנסה, זיווג, יש לו בעיה עם הילדים, מסכן, יש לו נפל מהדרך, לא עלינו. גוג ומגוג! שמעתי צדיק אחד, אמרו לו הרב, יהיה גוג ומגוג, אמר, איזה גוג ומגוג? כמעט כל בית היום עובר גוג ומגוג. השם יביא עוד גוג ומגוג, כל בית עובר גוג ומגוג היום. אומרת הגמרא, קשה תרבות רעה בתוך ביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג. יותר! עברנו כבר את גוג ומגוג, רבותיי, עכשיו צריך רק משיח ברחמים, זהו, עברנו! כמה אנשים סובלים, זקנים רואים את הילד שלהם מול העיניים, נשחט באייפון הזה, מהטכנולוגיה, מהזה, נשחט! נשרף על שם משהו, נשרפה! לאחרי אדם צריך עכשיו פורים, זה זמן שיש עוד, אדם יקח לעצור פורים, לבקש מהשם, ברוך הבא, לבקש מהשם, ריבונו של עולם, שיהיה ישועה, שהילד יחזור בתשובה, שהילדה תחזור בתשובה, שכל עם ישראל יזכו לראות את האור האמיתי. אני בבית כנסת שלי בהר חומה, כל הציבור הם בעלי תשובה. אמרתי להם בליל שבת, אמרתי, תגיד, אני אשאל אתכם שאלה, מה אתם עושים פה? אה, תשמע כבודו, איפה אתה? אמרתי, מה אתם עושים פה? כולם בעלי תשובה. אני באתי מעולם הישיבות, ברוך השם, אני מקדמות אני בדרך התורה. אמרתי, אבל אני שואל אתכם שאלה, אם העולם הזה באמת מפתה כמו שהיצר רע אומר לכל אחד, מה אתם עושים פה? הם לא ידעו מה להגיד. אמרתי להם, הרי יותר כיף, לכו לכנרת, תעשו על האש, מי מגיע רוצה לבוא פה לבית-כנסת, לשמוע את השיעור שלי בליל שבת? מה אתם עושים פה? אמרתי, מפה אתם מבינים. עברתם את כל העולם הזה, עשיתם מה שעשיתם, בסוף הנשמה לא הרגישה שום הנאה, רק בתורה. רק ביהדות. יפה ותמה תורת אמימה, הנעימה, מיוחל לעמיק בסודך, סוד אלוקים חיים, לא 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 היי לי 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 פה זה גם שאור זמרה פה. אז הוא אומר, רבותיי, האריז על הקדוש כותב בתיקונים, הוא אומר, כיפורים זה כפורים. תקשיבו מה כותב רבנו ישראל מירושין עליו השלום. הוא אומר, ביום כיפור יש מחלוקת אם מכפר האדם דווקא אם עשה תשובה או לא. של הרמב״ם מכפר דווקא לשווים, אבל לא למי שעשה תשובה, ויש דעה שאומרת גם למי שלא עשה תשובה. אז הוא אומר פה, רבי ישראל מרוג'ין, רבנו הקדוש, הוא אומר איזה חידוש, הרב מרוג'ין. הוא אומר, יש גמרא שאומרת, אין מדקדקין על מעון פורים. הרב מרוג'ין עומד בזה בדרך החסידות. אין מדקדקין, הקדוש ברוך הוא לא מדקדק אם עשית תשובה, לא עשית תשובה. ביום כיפור יש מחלוקת אם עשית תשובה, נמחל או לא. ביום כיפור, בפורים, גם יש לא עשית תשובה, נמחל או עבירות. שמה הוא כותב הרב מרוג'ין? הוא כותב, הבאתי לכם, כתבתי לכם, בדיוק מה הוא כותב, כל המקורות. הבני ישראל כותב בשם אחידה.
אומר, כל החגים כלולים בפורים. וכמו שבפסח יצאו מעבדות לחירות, בפורים יצאו ממוות לחיים. בשבועות היה מתן תורה, בפורים קיבלו את התורה מאהבה. כן? ראש השנה אומר, גם כן היה בפורים. למה? כי ניצלו מהדין. היה כמו ראש השנה. עוד פעם, עשו עליהם בשמיים דיון, האם ינצלו, לא ינצלו. אומר, גם יום הכיפורים, כיפורים זה מכינת עבירות, כמו שאמרנו עכשיו. וסוכות זה ענני כבוד, בפורים נכנסו תחת כנפי השכינה, שזה מעין ענני כבוד. כמו שכתוב, ורבים מעמי הארץ מתייעדים. כותב הבני ישראל עצמו זה חידוש פורים, ראשי תיבות, פסח וסוכות, ראש השנה, יום הכיפורים, מתן תורה. אומר, הכל בפורים. וכותב הרב הקדוש רבי יחזקאל, לא יודע מה המשפחה שלו, אבל לקחתי את זה באיזה ספר. אומר, ביום פורים, זה מילים שלא מילה מילה. יש ביד כל יהודי את הכוח שיש לכהן גדול ביום הכיפורים, לפני ולפני בקודש הקודשים. משום שעל כהן גדול כתוב, ואל יבוא בכל עת אל הקודש, רק פעם אחת בשנה ייכנס. ובפורים כתוב, ובכן אבוא אל המלך לא כדת. אומר רבי יחזקאל, בכן אבוא אל המלך לא כדת. למה? לנו אסור להיכנס בקודש הקודשים לבית המקדש, נכון? כתוב אשר לא כדת. כתוב, ואל יבוא בכל עת אל הקודש, אבל בפורים, אשר לא כדת, גם מי שלא כהן גדול נכנס. לכן רבותיי, אני מבקש מכם, כל אחד, כתוב בספרים הקדושים הכי טוב, ביום פורים, היום לחוץ, יש לנו סעודות, בשביל החמות עוד לבנים. אדם בליל פורים, עדיף שלא ישתקר מי שיכול, ינצל את זה להתפלל לקדוש ברוך הוא על ישועות. ילך יישא לקבר רחל, ילך יישא לכותל. אני בימים ברוך השם, ברוך הבא כבודו, מהשיעורים שלי, עשיתי שנה שעברה שיעור על זה, כל המקורות פה יש עוד הרבה. מה זה כוח של התפילה? איך אפשר לשמוע ישועות? אנשים מרוב שהתאהבו, באו אליי, אמרו לי, הרב, היינו כל הלילה בקבר רחל. כל הלילה. בכותל, בקבר רחל, אחרי אדם ינצל. מאות אנשים, תמיד, לכן כל הרבותיי ינצל את זה. גם מי שלא ירקו הלילה, בסדר? חצי שעה, שעה, שעה וחצי, יש לך בעיה? תקדיש תפילה על איזה ישועה שאתה רוצה. רבותיי, יתפטר לכולם הבעיות. תשמעו מה כותב. האמרי נועם. מה קורה? לא יהיה שיפור. נכון? בדיוק. אם הוא יושן, אני מעיר את אותו פונקס. אז איך? עד עשר? נכון? נכון, אתה צודק, נכון, אתה צודק, נכון, נכון, אתה צודק, הנה ביום פורים, יש לנו, היום זה לא ערב שבת, יש לבית אדם להשתכר, תכף בלילה להשתכר, למחרת, בלילה של הזה צריך להתפלל, הנה פה יש לנו בפורים, ביום שכולו תורה, ביום שעורים, מה אתה אומר, אז אני אשום שלי ביום שני, אולי אני אגידו לי לבוא לפה בפורים, אומר, אומר האמרי נועם, תשמעו רבותיי מה כותב האמרי נועם. אומר בימי הפורים יש התגברות הרחמים והרצון בצורה גבוהה מאוד. שאז אפשר להמשיך ניסים וישועות מעל הטבע. לכן אנשים, כמה מורכבי זיווג, כמה אנשים באים אליך, כל שיעור הרב זיווג, זיווג, זיווג. זהו, אני כבר יודע בעל פה. בא מישהו בא אליי זיווג, מה הרב משחרור אחר הקודש? אמרתי, לא, אין לי כבר אחר הקודש. אני כבר יודע על מי זה מה באים. רבותיי, איזה צער זה. זה צער נורא. עכשיו כל אחד שומע אותנו פה בשידורים. ינצל להלל פורים. יבקש מהשם על זיווג. אדם יעשה התבודדות. יבקש מהקדוש ברוך הוא במילים שלו, בשפה שלו. ריבונו של עולם, תעזור לי. תעזור לי, בבקשה ממך. ואדם שמתפלל יפרע, אדם רוצה דירה. אני שמעתי אנשים שהתפללו בליל פורים על דירה, קיבלו, קנו דירה בירושלים. ככה אני שמעתי, באדם בעצמו סיפר לי. אברך שלא היה לו שקל, לקנות מפתח לדירה. לא את הדירה, מפתח. היה סיבות, כן? תמיד השם מביא סיבות. בפועל, בסוף הוא קנה דירה באותו שנה. אדם יבקש מהשם ישועות. אומר, והפורים מעל כל הימים, בבחינה של העתיד לבוא, על כן יהיה האדם הרבה בתפילה ביום הזה. אומר האמרי נועם, אדם יהיה הרבה בתפילה לצאת היום הזה, גם בסעודת פורים, כל הזמן להתפלל. אדם ירשום לעצמו, קח פתק, ירשום לעצמך ישועות שלא צריך. תפלל כל פעם בין הכוס לכוס, אה? תפלל. וביום פורים כל העולמות המה בשמחה וברצון. כותב הפלא יועץ, ביום פורים חביבה אף תפילת יחיד. לא אומר שאל תבוא לבית כנסת, כן? לבוא לבית כנסת. אבל הפלא יועץ מסביר מה זה מעלה של פורים. שאפילו יחיד שנאמר על רק רבים, שתפילת רבים מתקבלת, אפילו יחיד מתקבל בפורים. אומר הפלא יועץ, שכתוב בבואה לפני המלך, אמר עם הספר ישוב מחשבתו הרע. אז הוא אומר פה, כן? אומר זרש אשתו וכל אוהביו אמרו, אמרו לו אמור למלך. אז הוא מסביר מה זה אמור, היינו שבאותו זמן הייתה גזירה על עם ישראל שניתן כוח לאמן משמיים שמשהו יגיד יהיה חס ושלום. ומרדכי ידע את זה.
כי בזמן מודה רבי אסתר היה אסתר פנים גדול מאוד, שכל מה שהוא אמר התקיים. לרגע כתוב בגמרא, גבה המן יותר מהאחשוורוש, וכותב במדרש שהמן עשה לו בימה מעל הבימה של האחשוורוש, ומרדכי ידע מה הולך בשמיים, הוא זעק, לכן הוא כתוב ונהפוך הוא, היינו שעבר אליו הכוח של המן ביום פורים. כלומר, המן קיבל רשות משמיים לעשות מה שהוא רוצה, מרוב הקיטרוג שהיה, הכוח של המן, מרדכי כתוב אמור למלך, מרוב שהוא טבע את הקדוש ברוך הוא בתפילה, הכוח של המן עבר אליו. ואז, והרגו היהודים, הרגו בשונאי ישראל 75 אלף איש, היום החמאס, אמרו, שאלתי בבית כנס שלי, אמרו לי 30 אלף, לא יודע, 30 אלף הרגו עד עכשיו. ביום אחד רבותיי, 75 אלף איש הם הרגו. בלי נשקים, בלי טנקים. 75 אלף איש. ככה השם עשה ניסים לנפלאות להרוג את כל שונאי ישראל, בלי שום פעולה מצדנו. אז הוא אומר, על כן בכוח כל איש ישראל, שמור מעבר הפה לרועץ, רבותיי, זה קורה עכשיו החוק למילים האלה בלב שלו. איפה הרב לא הגיע עדיין? הוא אומר, על כן, בכוח כל איש ישראל, אומר בפורים למלך, מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא דרך אמירה וציווי, כעין הצדיקים שגוזרים על הקדוש ברוך הוא. שמור איזה מילים נאמרו על פורים, מה זה תפילה של פורים? אדם יבקש מאשר, ריבונו שלנו, תביא אותו משיח ברחמים, תביא אותו גאולה ברחמים. שנזכה, זה ישועה, תבקש על עצמך מה שצריך, אבל תבקשו, לבקש גם על הגאולה. הוא אומר, יש פה עוד ספר, שנה שעברה הבאתי את זה בשיעור שלי, את הקטע הזה, אני אומר את זה עכשיו מההתחלה. עכשיו פנו אליי, זה היה שיעור הזה התפרסם, הגיע לכמעט כל הארץ, אנשים שלחו את זה, ופנו אליי, אמרו לי, מה המקור, מה המקור, מה המקור. עכשיו כתבתי את זה שנה שעברה מתוך ספר. המקור של מה? המקור של מה שעכשיו אני הולך לקרוא. כתבתי את זה מתוך ספר, שנה שעברה, ועד עכשיו לא מצאתי אותו, נעלם לי, לא ידעתי מה להגיד להם. אז אני עכשיו אומר לכם, זה כתוב במפורש, אני העתקתי את זה מספר, אני מקווה שאני אמצא אותו, לא יודע מה המקור. הוא כותב ככה, הנה מסיים עכשיו, אני גם מסיים את ה... תשמעו מה הוא כותב. כשמתפלל להשם על דברים הכרחיים, מוכרח הוא להיענות. כן, דברים הכרחיים, עכשיו הוא רוצה, יודע מה, אוכל, פת לחם, רוצה משהו הכרחי, השם נותן לו. אבל כשמתפלל על עושר, הוא יותר מהכרח. אז ידונו אותו אם הוא ראוי או לא. אבל ביום פורים, מה בקש הדרות ודעס? אפילו השירות יקבל. זה הסיום של הספר, אז כולם רוצים להיות עשירים, שאלו מה המקור. אדם יהיה תמים, מבקש מהשם, עזרה שנזכה, לבקש גאולה ברחמים, נזכה שיבוא משה לזכנו, וכן יהי רצון ונאמר אמן. חודש טוב, חודש טוב.